Bye-bye.
שני ימי מסחר, ועשיתי נורמליזציה של בתי דוקי. מה שאני אותו למדי היה לא היו עליות ובגילות של בתי דוקי, זה רק אופי שלנו, אבל כאן עשיתי נורמליזציה שהוא בתי דוקי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, כאן יש משחק האודי שראינו, והשני זה הדאטה מנורמל, השאלה אם אתם יכולים להבין מי הוא מי. אני חושב שקשה מאוד להבין, זה נראה לי אותו דבר, למרות שזה לא אותו דבר בכלל, כן? אז זה נראה מאוד דומה, זה מה שאנחנו רואים כאן, ואני רוצה להראות לכם תוצאות. אני רצתי את הסימולציה של אלה אופליין, אז אני פשוט רק אעלה את התוצאות ואראה לכם בקצה. סימולציה רצה כמה שעות, התוצאות. כלומר, נכנסנו כאן, מחר נכנסנו, כל הסתנו,
יש שם משהו שאולי בשנה הבאה אני יכול לספר לכם